חמוד. שימו לב, אוריאן, אפשר להחזיר את החיות? כל הילדים לבוא לשטוף ידיים. אני שוטפת לכם את הידיים לפני הממתקים. להשאיר את החיות על הרצפה. העוזרות שלי שימו אותם בקופסה. העוזרות שימו את החיות בקופסה. כל הילדים לבוא לשטוף ידיים. מי שרוצה לשטוף ידיים, לבוא אליי. בוא נלך בצד. מי שרוצה לשטוף ידיים. היא קוראה לי, היא קוראה לי חי. מי ששוטף ידיים. היא קוראה לך, לך.